ești secuie de cartis olimpii? Și ze bati. מסומן אצלי לנצח. על פתאום צץ מכשול. נבוא. הלאה, נרז. ככה אוכלים בבקינגהאם פאלאס? ככה אוכלים בחדר אוכל. אני פשוט יודע מה אני עושה עם נבו. מה אתה עושה עם נבו? לוחמה פסיכולוגית. עוד לך. שחייה זה ספורט אינדיבידואלי. אין חברים. סולו.